לא היה לנו ספק שננצח. מה זה לא נעלה לארץ ישראל? נעלה לארץ ישראל. ארץ ישראל נקנית בייסורים. רק שלנו לא נעשו ניסים. ועלינו על הספינות האלה עם מעט ועוד מים. מזון היה די כמעט מספיק, אבל מעט, מעט מאוד מים ויצאנו לדרך. יצאנו מנמל לספציה ב-8 במאי 1946 בשתי ספינות. לאחד קראו דוב הוז, ובה אני הייתי. זו הייתה הספינה הראשונה. ואחר כך הייתה ספינה נוספת שכינו אותה אליהו גולום. אנחנו, אנשי הקיבוץ שלנו, הכנו לנו בגדים מיוחדים, לכולם היו חולצות לבנות. עם עניבות תנועתיות מגוהצות, הכנו לנו, ובאותו הלילה עבדנו כולנו בתלבושת שומרית על הסיפון להגיע לארץ ישראל. הספינות נכנסו לחיפה. אני זוכר שזה היה עם אור בוקר. וכשממש היה איזה אות, מישהו אותת שבשתי הספינות ביחד התחלנו לשיר ושרנו את התקווה. לא שרנו את התקווה, זעקנו את התקווה. הרי שנים חלמנו להגיע לארץ ישראל, והנה זה מתגשם. התחבקנו והיינו מאוד שמחים. אני לא מסוגל היום לתאר את השמחה הזאת, אני לא יודע אם היום מישהו יכול להבין אותה.